אז אני רוצה להודות למר וודי אנג'ל בהזדמנות זו, תודה אישית לו ולכל הצוות שסביבה, ועל התמיכה, על הנתינה והסיוע בידינו על מנת לקדם חינוך דיגיטלי בתוך היישובים ינוח ג'ת, בשילוב חינוך דיגיטלי בלימוד מסורת וחזרה לערכים ולמורשת שלנו. והביטוי המעשי של היום הזה, כלומר לפעילות של היום, הוא מהווה מה שנקרא מתכלל את כל ההישגים שאודי הדווה בתחילת הדרך מהפרויקט, ועל כך אני רוצה להודות לו, כי יש פה למידה משמעותית באמצעות החינוך הדיגיטלי והטמעה מתיאוריה למעשה. תודה לך ותודה לכל הצוות שלך שעושה את המלאכתו נאמנה ומייצג אותך בכבוד, ועל כך תודתי ותודת כל התושבים לך אודי ולצוות שלך. مشان نتعلم الأولاد عنه، اللي ما نزلش الأبليكاتشي ينزلها منشان كل قطعة ملابس عليها باركود من زي هذا بتعملوا له اشتراك وبيجي لك ايش اسم قطعة الملابس.